היי, מה שלומך? בסדר גמור. בואי תציג את עצמך בשמי הצופים, מי את ומהיכן את? זמירה משה, מאור יהודה. אוקיי. אני מטפלת אצל קובי, והוא בן אדם מקסים. תודה, כבר מסמיק. הוא בן אדם מקסים, ובאמת, אני רואה תוצאות מדהימות. מה הייתה המטרה של לשמה הגעת? לרדת במשקל. לרדת במשקל, לאזן את ה... את הסוכר, את כל מה ששומנים בדם. איזה משקל התחלנו? מאיזה אחוז שומן? התחלתי מ-92 והגעתי ל-72, 200. אחוזי שומן שהתחלתי עם 43. אחוז? כן, והגעתי ל-37.5. יפה. במותניים, 115-102. וואו, זה 13 סנטימטר הפרש. כן. יפה. זה גם בתקופה מאוד קצרה, כי זה... נכון. וזה עוד רק ההתחלה, אנחנו נחתם את החודית. וזה רק התחלתי. נכון. ספרי את החוויות שלך מבחינת התזונה, איך הסתדרת, איך הלך, סך הכל. הסתדרתי מצוין, עשיתי בדיוק מה שצריך, מה שרשמת לי, והלכתי לפי הסדר. מעולה. תוך כמה זמן ראית השינוי הראשוני? אחרי שבועיים. נכון, זה כבר בפגישה הראשונה, כבר ראינו כמה ירדנו, איזה 3 קילוגרם, משהו כזה? 2 קילו 200. 2 קילו 200, אוקיי. האם את מקבלת תגובות מסובבים, חברים, משפחה? בטח, כולם אומרים לי, יו, איך רזית, מעשית, איזה יפה נהיית, ממש, כן, ככה. מעולה. משפחה, אין, הילדים שלי משתגעים, יו, אמא, עוד מעט את נראית בלי בת 16. ויש לציין שהגעת דרך קובי ואיתן, שהם היו מטופלים שלי גם כן. כן, הילדים שלי שלושתם מטופלים אצלך. מה דעתך על קובי עזרא והיכרותך איתו באופן אישי כאן בקליניקה? ההיכרות שלי איתו, כי הוא בן אדם מקסים, הוא מסביר כל דבר, וממש כאילו כל התהליכים, והוא מסביר לי כל מה שצריך. ככה אני ממש דרכך, אני חושבת שאני ירדתי כל זה. תודה, תודה. האם עשית דיאטות בעבר? דיאטות? כן. עשיתי פה ועשיתי בגל העתיד הייתי, והייתי במכון הכושר של ה-Allspace הזה. Allspace. כן, כן. וגם בנו, ירדתי 4 קילו, אבל תקופה מאוד ארוכה. של כמה זמן? של אולי חודשיים, יותר מחודשיים. וואו, אוקיי. מילות סיכום? אני מרוצה מאוד, באמת אני מרוצה, ואני ממליצה לכל אחד שקשה לה לרדת בכל, והולכת לכל מיני מקומות, לבוא רק אליך. תודה רבה, בכיף. תודה לך, באמת. תודה.